תחשוב שלושה מהלכים קדימה, אתה עכשיו מתחיל ללחץ. כאילו, כי זה או שאתה חושב כמו ילד, או שאתה חושב... כי בדרך כלל מנסים למכור לך, תחשוב כמו... אתה זוכר שהייתי ילד כמה טובה לך, תחשוב כמו ילד. אבל אם אתה מתחיל לחשוב כמו ילד... כן, אבל אם אתה מתחיל לחשוב כמו ילד, אתה יודע מה, בטח יכול להיות שלך לתקשר עם החברה. אני אומר לך, בוא תקים עסק, בוא תעשה איזה, לא, אני בשלמות, אני בשלמות. אז תערוג את עצמך, אני גם תהיה בשלמות, זה לא כלום. נכון. השאלה היא איך אתה יכול להיות בשדה הקרב לחשוב 300 מהלכים קדימה, אחורה, לפני, אחרי חישובים, ספקולציות, ולהיות בשלמות, ולראות את זה כדבר מדהים, מסביע בשלמות. זה באמת מדהים, זה נשמע פנטזיה, בסדר. אז השאלה היא, בוא ננסה להבין למה לדעתך השכל יוצר חוסר שלמות. מה התקלקל שם? כן, מה הסיפור? מה מהות הדבר? בסוף כמובן נגיע לו את הנקודה, אבל אני רוצה להוריד אותך לשם, שתביני איך זה מתחבר. זה סוג של תלות, אתה יודע, כשאתה ילד אתה הרבה פחות תלוי בדברים חיצוניים. אחר כך שאתה... זאת באמת האמת. מה זאת אומרת זאת באמת? ככה מתחילים, מתחילים, לא? אוקיי. כי גם שאתה ילד, אתה רוצה נעליים כאלה, ואתה רוצה ארטיק כזה, ואתה רוצה להיות שם, ואתה רוצה... אבל אתה מקבל דברים... באופן יחסי. כן, באופן יחסי. ילד הוא... טוב, לא ילד בעצמי. אז מה הייתה שאלה? מתי לאחרונה ראיתי ילד איך ה... מתחילים שאני רואה. והם מאושרים? או שהם כל הזמן מתלוננים על משהו? הוא לקח לי, הוא אמר לי, הוא עשה לי, הוא הביא לי, תביא לי, תיקח אותי, תרים אותי, תשים אותי, תושיב אותי, תתה, תדבר פה איפה שם. למה זה מסוגל? נכון, נכון. וזה מגיל קטן, זה מגיל שנתיים הוא כבר מתחיל להתווכח. נכון, אבל באמת לא נגמר העולם ואין טרגדיה כזאת גדולה שהם באמת לא מקבלים מה שהם רוצים. אתה מבין, הם לא נאחזים כל כך, הם זה נראה של רצון. לא קיבלתי טוב, יאללה, צ'יק צ'ק הם עוברים לדבר הבא. כאילו, הם לא מתפסים, זורמים. אז זרימה, זרימה. זה מה שנתקע. ואני לא יודעת בדיוק מה היה התהליך. את חושבת שזה פונקציה של תלות? תלות רגשית? כן, אבל תלות רגשית נוצרת איכשהו, אני לא יודעת איך בדיוק. אז זה לא בכלל קשור לשכל. למה לא? שכל יוצא תלות רגשית? זה שיש לך יותר שכל שהופך אותך לתלות רגשית? ההבנה בדברים, ההבנה. נראה לי, לא יודע. אולי בעצם מה שהופך אותך למה שהופך את האדם לתלות רגשית זה השכנוע שהוא בעצם במשך 30-40 שנה השתכנע שמה שהוא חושב שזה טוב זה באמת טוב ומה שהוא חושב שזה רע זה באמת רע. אוקיי. אם לדוגמה נגיד ילד בגיל שנתיים, נגיד שנה-שנתיים, אומרים לו אמא שלך מתה. כמה הוא עצוב יכול להיות? אם הוא לא יראה אחרים מסביב בוכים, הוא לא יבכה. נכון. אם הוא יראה את כולם שמחים, הוא ישמח. כמה הוא כבר יכול להיקשר רגשית? וברגע שדחפו לו לראש 40 שנה, תקשיב, זה טוב, אמא שלך אוהבת אותך, אין לי לא אוהבים אותך, אמא שלך אוהבת אותך, אני לא אוהבים אותך, זה אמא שלך... אז הוא ככה דחפו לו לראש כמה עשרות שנים. אז הוא כבר התחיל להאמין שזה באמת ככה. זאת אומרת שזה בעצם תלות... אני מנסה לחבר לך את התלות עם השכל. אתה הפכת להיות תלוי בשיפוטיות שלך. נכון. כאילו יש לך את השכל, יש אומר לך, זה טוב, זה רע. אז תלות שכלית, לא חיצונית. זה טוב זה רע, זה טוב זה רע, זה מותר זה אסור, זה מותר זה אסור. כל בוקר תקום מחדש ותגיד לעצמך, כסף זה טוב, להיות עני זה רע. להיות בריא זה טוב, להיות חולה זה רע. להיות יפה זה טוב, להיות מכוער זה רע, להיות מצייר זה טוב, ואתה חוזר על זה עוד יום ועוד יום ועוד יום ועוד יום ועוד יום ועוד יום ועוד יום. ובמשך היום אתה גם חוזר על זה כמה פעמים, זה לא שיום אחד בבוקר. כאילו כל פעם שאתה מתאמץ, אני מתאמץ כדי להצליח, כל פעם שאתה מסדר את החולצה, בשביל זה, כאילו כל פעם, אתה כאילו מפמפם לעצמך למוח, אז פתאום, אז מה בעצם אתה הופך? אתה הופך להיות תלוי בתפיסות השכליות שלך. אתה מתחיל עכשיו שהן מוחלטות. נכון. אם שהיית ילדה, היו אומרים לך, תקשיבי, הכי טוב זה להיות חולה. היו מוצאים לך סיבה למה זה טוב להיות חולה, אז היית מנסה להיות חולה. נכון. וזה התפיסות שלי. רמת האמון שאת נותנת לתפיסות שלך. נכון. עכשיו, באופן יחסי, כשהיית ילדה, באופן יחסי, כשהיית ילדה, את לא האמנת יותר מידי על התפיסות שלך. אבל לכן, גם יכולת לרוץ לכביש בלי לשים לב. כי אם אני לא באמת מפחדת מהמוות, אז אני רץ על הכביש, מה אכפת לי? אבל אמרו לך, אוי ואבוי, מוות זה רע, תברחי משם. ודחפו לך את זה לראש כל כך חזק, שכשאת שמעת בום, את קופצת בלי שאת יודעת ממה אפילו.
מה זה אומר לך? עכשיו, לכן שהיית ילדה, אם נגיד היה לך משהו, בוא לוקחים לך אותו, היה נגד רצונך, היא בסוג של זרימה, כי עדיין לא האמנת כל כך שבאמת זה חייב להיות ככה. נכון. זאת אומרת שזה הכל היה הרבה יותר אפשרי ממחויב. תני דוגמה, תני דוגמה. לדוגמה. לדוגמה, איזה דוגמה? עכשיו, מה שאת אומרת, הוא מחויב להיות נכון, כי ברמת ההגדרה, אם אתה תיקח אמונה, אז תחזור על המילון פעם, היא תהיה יותר חזקה. ולכן אם אתה ילד ואתה אומר בוא נלך לשם לטיול ואומר לך לא, אז לא. בסדר, אתה תגיד, אתה יכול לסבול או לא לזרום כפי כמות ההתעקשות שלך שזה חייב להיות ככה. אבל אם אתה הולכים לפה ואתה אומר לך לא, הולכים לשם, טוב, הולכים לשם. אבל אם דחפו לך 100,000 פעם, תקשיב, שם זה יותר טוב מפה או משהו כזה, זאת אומרת, מה פתאום הולכים למקום אחר? עכשיו תנסי, עכשיו אני מנסה לגרום לך לראות את השתלשלות האירועים, איך מהשלב של הילדות, מגיל אפס, שבו ברמה ההגדרתית לא הייתה לך עדיין טוב ורע, איך הדברים התחילו להתפתח, כאילו אני רוצה לגרום לך שתראי, כשאת אומרת על משהו זה רע, שתראי איך זה התחיל מנקודת התחלה עד היום, כאילו שתראי את זה, שאתה צריך גם, ואם אתה צריך גם להרגיש את זה, אז תוכלי בעצם לשחק את המשחק. האמונה בעצם, האמונה שלי בהגדרות, בתור מרע. לדוגמה נגיד, דולה דוגמה. לדוגמה של מה? של עכשיו? לא, נגיד שפעם היה לך פחות היחזות, סתם דוגמה. תראה, אני... פעם באמת הייתה לי פחות אחזות בדברים. זאת אומרת, כמובן שרציתי דברים, אבל אם לא קיבלתי אותם, זה לא, באמת לא היו לי הגדרות... יותר זרמת במרכאות? מאוד זרמתי. קצת את דוגמה שלך דוגמה. כן, בעדתי, צעקתי לי 5 דקות. יאללה, עברנו הלאה. עכשיו לא, זאת אומרת, עכשיו זה... זאת אומרת, אין לי סיטואציה מסוימת, אבל אם אני לא מקבלת מה שאני רוצה... זה יכול להיות 5 שנה או 50 שנה. אוקיי, עכשיו יש לי שאלה. האם את מבינה את היתרון היחסי שבדבר? קודם כל, איך זה התפתח? מה את מבינה? איך זה התפתח? מה גרם לזה לקרות? מה ההבדל לכאורה? האמונה שלי בדבר. מה זה אומר? תסבירי. היא אומרת שהאמנתי שזה באמת נכון וזה לא נכון. האמנה? נכון. במשך הזמן. חיזקת את האמונה. נכון, האמנתי, ועכשיו אני מאוד מאמינה, כן. יש לי שאלה, האם את מבינה את היתרון שהדבר הזה גם נתן לך? מה שיש בזה רק חיסרון. יש בזה יתרון. מה, אתה אמרת שהיא תלדה, אם הוא עושה נגד רצונך, היית צועקת 5 דקות ונרגעת. אבל אם זה נגד רצונך, את יכולה ללכת להפוך את העולם, ולא 5 דקות, 5 שנים. כן. עכשיו, אוקיי, מה היתרון, מה זה בעצם אומר? שיש לך תלות רגשית מאוד חזקה בהגדרות שיש לך במוח. עכשיו, אבל מה היתרון של הדבר? היום? כן. שאם אני רוצה משהו, אני כמו אמסטף. נכון. אבל אז את גם סובלת. אבל גם יש יותר סיכוי שתשיגי אותו. נכון. אבל תסבלי יותר, כשאת לא משיגה אותו. אבל מה היתרון הספציפי? יש עוד יתרון ספציפי? שאם את 5 שנים סובלת, ואת לא משיגה אותו, מה זה אומר? מה ההפך של 5 שנים סובלת? 5 שנים נהנה? כן. זה אומר שבזכות ההגדרות שיש לך במוח, בזכות ההחזות שלך, את גם אם את משיגה משהו, זה עוד 5 שנים נהנית. נכון. כי אם היית ילדה, והיית אומרת, אני רוצה משהו, אומרים לך לא, את צועקת 5 דקות ונרגעת, אבל מצד שני, גם אם היית אומרת, אני רוצה משהו, מביאים לך את זה, היית משחקת בזה 5 דקות וזורקת את זה. נכון. היום לעומת זאת, אם יש משהו שאת רוצה ולא יתנו לך אותו, תלחמי בזה 5 שנים, אבל מצד שני, אם יש משהו שאת מאוד רוצה, את אותו דבר, אז השיגי אותו, את גם 5 שנים תדעי לשמור עליו. את 5 שנים תצליחי להפיק מנוענה יום-יום על זה שרצית אותה לפני 5 שנים. כילד, אולי, אתה... אולי. למה? בוא נבדוק את זה. כילד, כילד מביא לך צעצוע, כמה זמן לוקח לך עד שנמאס לך ממנו? תקטע, באופן יחסי, באופן יחסי די מהר. באופן יחסי ילד, לא משנה כמעט מה זה, תן לו, הוא תקטע מהבדינה. נכון, אבל גם אנחנו.
אבל נכון, אבל זה לא דברים שהיית מלחמת עליהם חמש שנים ולא היית מקבלת אותם. זה נכון. שזה עושה גם מהירה יותר. זה גם אדם בוגר, זה נכון שאם אתה נותן לו משהו, הוא מהר מאוד ממצא את זה, אבל מצד שני הוא גם כן לא באמת יסבול חמש שנים בזה שהוא לא קיבל את זה. מה שאני בא להגיד, שאיפה שאת סובלת חמש שנים שלא קיבלת, זה אומר שאת גם נהנית חמש שנים וקיבלת. מה את מבינה? ככל שאת תעבוד יותר, אז הסיפוק יהיה יותר גדול לגבי משהו שאתה רוצה. לא, תסביר את זה מההתחלה. עוד פעם, במה תלוי כמות הסבל שלך מכך שאת לא משיגה מטרה? את אמרת שכשהיית ילדה, בואי תעזור את זה מההתחלה. מה אמרת שכשהיית ילדה? לא הייתי... תני דוגמה נגיד. תמציא דוגמה. סתם תמציא, אמרו לך בוא נלך לטייל, אבל אמרו לך לא. נניח. אני נגיד, הייתי צועקת חמש דקות ונרגעת. כן. אוקיי, ובזה נגמר, מחר יום חדש, מתקדמים קדימה. נכון. יש לך זיכרון לטווח קצר, זה לא אכפת לך מה שהיה שלשון, מת, איננו, את לא יודעת איך קראו לזה. את לא נוקמת עינה, לא שומרת יותר מדי, לא אכפת לך, לא עושה כאן איזה ספקולציה, מישהו ירביץ לך, למחרת בא ולאחר תיק, את אומרת לא תביא. יפה. עכשיו, בוא נגיד ניקח את זה כדוגמה. מישהו נגיד מרביץ לך, למחרת מביא לך ארטיק. את אומרת, לא רוצה ארטיק, את אומרת, רצת לי? אה? לא, שהיית ילדה. אה, כן. שהיית ילדה, את אומרת, אוקיי, ארטיק. מה, אני יודעת לעשות את החישוב שפעם מרביץ לי, זה פעם. אני חווה יום היום. היום זה היום, אני לא יודע מה היה פעם. נכון. לעומת זאת היום, אם נגיד מישהו הציג לך אתמול, או שלשום, ומחר יבוא לדבר איתך, את לא אומרת, מה אכפת לי מה היה אתמול? לכאורה, מה זה אומר שבעצם את סובלת יותר? עכשיו תסבירי לי למה התכונה הזאת גורמת לך ליהנות יותר. כי זה הצד השני של המטבע, באותה עוצמה. מה, איפה? תתני את הדוגמה. איפה הנקמנות שלך? זה דבר מפוכו? כן. איפה הנקמנות שלך מאפשרת, בהפך שלה, אני כאילו מנסה להראות לך את החוקי המשחק, כאילו איך זה מסודר, יש את הילד, שהוא... אם אתה תרביץ לו, הוא כועס עליך. אם תיתן לו סוכר, הוא אוהב אותך. לעומת את האדם הבוגר, אם תרביץ לו, אחר כך אבל תיתן לו סוכר, הוא לא... זה מזרוק לך לפנים חזרה. אבל יש לזה גם את ההפך שלו. שאם תיתן לו סוכר והוא יאהב אותך, אז מחר גם תרביץ לו, יסלח לך. אתה צריך להכיל את זה, כי יש לו זיכרון מהקודם. מבינה מה אני אומר? לא כל כך את החלק האחרון. אז אני אסביר את זה עוד פעם, תראה. החלק של הילד... ילד, סליחה, נגיד אחרת, ילד, אתה יכול להביא לו את כל המתנות שבעולם. אם אתה אחר כך לא תהיה נחמד בעיניו, הוא לא זוכר שבכלל נתת לו אתמול מתנות. זה לא מעניין אותו. אתה אומר, אבל מה זאת אומרת? אבל כמה גידלתי אותך ונתתי לך, אומר, אבל לא, אתה צונט אותי, את לא אוהבת אותי. למה קרה לא אוהבת אותך? לא, את לא נותנת למה שאני רוצה. ומה עם כל מה שקיבלת קודם? הוא לא יודע את זה בכלל. הוא אומר, אבל את לא נותנת לי את הבמבה הזאת. מה במבה? אתה ראית מה קיבלת לפני חמש דקות? הוא לא מעניין אותו. הוא מבחינתו, אין, זה במבה. נכון. יפה. עכשיו, אז בעצם הוא גם כן נדפק מהצד הזה. נכון. שהוא, כאילו מה שאני בא להראות... שהוא זיכרון מאוד קצר. מה שאני בא להראות שכאילו מצד אחד זה יתרון. שאם עשית לו הכי רע, אתה בא לפייס אותו, אז הוא מתפייס יותר מהר. אבל מצד שני זה גם חיסרון, כי אם עשית לו הכי טוב, פתאום איזה סכסוך, איזה משהו, והוא שכח מי אתה בכלל. לעומת זאת, אם נגיד את האדם בוגר, ומישהו היה כלפייך רע, והוא פתאום בא להתפייס איתך, את אומרת, מה פתאום שהתפייס איתך? עכשיו, מי סובל מזה? את, כי את שומעת רגשות טינה, ונקמנות בתוכך. נכון. ומצד שני, אם מישהו עשה לך טוב, ואז פתאום הוא נגיד עושה משהו שלא מתאים לך, את יודעת, להכיל אותו, לסלוח לו, להתמודד, למה? כי את שומעת זיכרונות טובים. נכון. זאת אומרת, נכון שאת צוברת זיכרונות רעים, את בעצם מתמלאת ברגשות כעס, טינה, נקמנות, צינה. אבל בצד שני, במקביל, גם מתווסף לך מלאי של רגשות טובים. נכון. כשילד גם אין לו את המאגר הזה של הזיכרונות הטובים. מה זה, זה קיבולת שכלית? זה משהו רגשי, זה משהו שהוא יכולת הקוגנטיבית. זה יכולת קוגנטיבית, שאין ילדים. בגלל שאין לו ילד, גם אין לו את היכולת למדוד מרחקים, אין לו יכולת גם פרספקטיבה של זמן, אין לו עוד את כל הדברים האלה. המוח לא מפותח. כן, אבל מה שאני בא להראות לך... שבכל דבר יש חסרונות. נכון, רגע, אבל משהו לא, אבל אני רוצה כל כך שתראי, אני רוצה שבמו עינייך שתראי
מה את שאלת אותי בהתחלה? מה המטרה של השיחה? לקבל את המציאות כפי שהיא. לשפר את המיומנות שלך ולקבל את המציאות איך שהיא. עכשיו, באופן מוכן לקבל את המציאות איך שהיא, זה נושא אחר. אנחנו מדברים קודם כל באופן יחסי. באופן יחסי, את יכולה לקבל את המציאות כפי שהיא, על ידי זה שכל פעם שאת רואה חיסרון, תמצאי מה היתרון שבו. עכשיו, את אמרת, כשהיא תלדה, קיבלת את המציאות איך שהיא. נכון. עכשיו שאת בוגרת, את לא מקבלת את המציאות איך שהיא. אז אני מנסה להראות לך איפה זה שאת לא מקבלת את המציאות איך שהיא, איפה זה בכלל נותן לך יתרונות. איפה חוסר הזרימה שלך עם דברים כאדם בוגר, היא בכלל סוג של יתרון. כאילו אני בעצם רוצה לגרום לך לקבל ולאהוב יותר את זה שאת אוהבת פחות את המציאות. אוקיי. ואני יודע מה אני מתכוון? כן. מה את מבינה? שאני צריכה להבין, קשה לי להסביר מה אתה אומר. אל תנסי בכל זאת. אני כאילו לא רוצה להחזיר אותה חזרה להיות ילדה. כן, כן, הבנתי. אני רוצה כאדם בוגר שתצליח לראות את הטוב. כן, אני רק קצת מתבלבלת עם עם הטוב ורע, לראות כאילו את החסרונות, את היתרונות שיש בחסרונות, כל הדברים האלה. זה קצת לא מובן לי הסיפור הזה. את רוצה להבין אותו? בוודאי. אז מה את לא מבינה? מה את מבינה? מה את לא מבינה? מה את רוצה להבין? כאילו, אני מבינה שזה אפשרי, אוקיי? אני מבינה שהדברים האלה אפשריים, אבל יש משהו שהוא כאילו לא מקובל עליי. קשה להסביר, אבל... אוקיי, אוקיי. אם דבר לא מתנהל כמו שאני רוצה, אז זה לא מתנהל כמו שאני רוצה, נקודה. בום, דרך, זה... השאלה היא... עכשיו... אני יודעת שאני... זה באופן מוחלט, זה באופן יחסי. זה באופן יחסי. לא, זאת אומרת, אם אני לא מתנהל כמו שאני רוצה, אז רע לי, באופן מוחלט. כי אם אני אומר לך, תחפשי למה את כן רוצה אותו. כי אם אני אומר לך, תחפשי למה את כן רוצה אותו. גם כשמצאות לא רוצה. זה כאילו שיש משהו ברע הזה בשביל שאני אעריך את הטוב. אתה מבין? אז אני לא... מה טוב? יש משהו ברע הזה בשביל שאני אעריך את הטוב. או שתמצאי מה טוב בו בכלל. כן, אז זה כאילו ככה זה בראש שלי, זה הגדרה כזאת, אז בגלל זה כאילו גם קשה לי לוותר על הכעס, קשה לי לוותר על ה... כאילו, אם אני מאוד כועסת, אז אחר כך אז אני מאוד שמחה, ואם אני זה, זה קשה קצת לוותר על זה, כי זה עוצמות. כאילו, אני מאוד... זה עוצמות, כאילו קשה לי להיות במצב מונוטוני כזה, זה כל כך... לא זז. ואת רוצה להיות במונוטוני? תגידי גם וגם. אני רוצה גם וגם. לא יודעת בדיוק. אני רוצה את המונוטוני הזה. אני לא, לא, אתה יודע, לא רוצה כמו במוניטור של המתים. ככה, אני רוצה חיים. אני רוצה כאילו ליהנות, אני רוצה את העוצמות של הטוב. אבל אם אני רוצה את העוצמות של הטוב, אז גם יבוא לי בא כוחה. שהיא תלדה, שהיא תלדה. אם נגיד אומרים לך, ילדה בת 3, נגיד אומרים לך, כל המשפחה שלך נהנה. זה אומר לך הרבה? לא. לא. ואם אומרים לך, המשפחה שלך ניצלה, אומר לך הרבה? לא. לא. אבל היום, לא, אבל זה הרוגע שדיברת עליו לפני כמה דקות. נכון. אז מה עשינו בזה? זה מה שאני אומרת, שאני לא רוצה את זה. אז מה את כן רוצה? שאני כן רוצה. אני רוצה אבל לא רוצה. כאילו, אני רוצה סוג של שלווה כזאת, וגם להתרגש מפה ומפה, מכל הצדדים. כאילו, אני רוצה את הכל. להתרגש בעוצמה גדולה? כן. את כאילו אומרת, אני רוצה לזנק מהמקום בלי תנופה. זה כמו נגיד שיש גומיה, שכדי להעיף אותה לשם, צריך למתוח אותה לפה. את אומרת, לא, לא. אני רוצה שיתוף לשם מהמקום. איך היא תעוף? צריך לתוך אותה אחורה. אוקיי. את אומרת, אני רוצה מונוטוני, להתרגש. אם לא יהיה חסר לך, איך תהני מזה שיש לך? לא נכון, אתה מדבר על זה הרבה. שאפשר... גם אני יודע שזה לא נכון, אבל אני מנסה להסביר את הקונפליקט יותר. נכון, אבל אני יודעת, אני לא יודעת, אני מניחה שאפשר להיות במקום, מבחינת פרספקטיבה, במקום של אחדות. את רוצה שאני אגיד לך לאיפה כל השיחות האלה מובילות? לאן? אני אגיד לך לאיפה מובילות. קשקושייה? לא, למה קשקושייה? סתם. לא, תקשיבי. עכשיו אני מדבר איתך משהו יותר רציני, שמה שתתפסי, תתפסי. אוקיי. אני איתך, אני שומעת לגמרי. תקשיבי, תראי. כשאני מסביר למישהו, אבל אותי זה מבלבל. תקשיבי, כשאני מסביר למישהו על יתרונות, חסרונות, כל הסיפורים האלה, זה הכל
ואני הסברתי את זה הרבה פעמים, זה הכל משחקים יחסיים. אוקיי. זה כאילו, תקשיב, מה אתה רוצה? רע לך, אז מה? אתה מקבל בתמורה טוב. כן. עכשיו, זה מצד לך בשורה משמחת. אתה אומר, תראה איזה יופי, כל פעם שרע לי, אני יודע שאני עכשיו צובר מינוס, אחר כך אני אקבל את זה בפלוס איפשהו, כי מישהו יעשה כרצוני, זה יקוזז לי. אבל מצד שני זה גם מדכא אותך, כי כל פעם שאתה בפלוס, אתה אומר, כן, כן, עכשיו כל כך טוב לי, מתי אני הולך לשלם על זה, כשיהיה נגד רצוני. ככל שאוהבים אותך יותר, ככל שאוהבים אותך יותר, אתה אומר, טוב, מתי אני צריך לשלם על זה, או בחרדת נטישה, או באיזה שהוא יגיד לי מילה לא כרצוני, ואז אני אפדע כפל כפליים? נכון. אתה שהוא צריך לפדות את הצ'ק. נכון. ואם מישהו עושה לך רע, אתה אומר, טוב, אם הוא עושה לי כל כך רע, יכול להיות שמישהו ברחוב יגיד לי שלום, אני כל כך שמחה, כאילו, לא יודע מה, כאילו נירד גשם. נכון. יפה. עכשיו, הדברים האלה מובילים בעצם לסוג של תסכול רציני ביותר בהנחה שמחפשת שלמות. זאת אומרת, אם את אומרת, אוקיי, זה חוקי המשחק, הבנתי, אני שלמה איתם, אז תתקדמי קדימה, זה המשחק, צחקי אותו. אבל יש בתוך הבן אדם את המקום שאומר, לא מקובל על החוקים האלה, אני רוצה חוקים אחרים, אני רוצה, לא מקובל עליי שאני לא יכול להרגיש טוב לי להרגיש רע. לא מקובל עליי שאני אף פעם לא יכול להיות מרוצה ב-100%. לא מקובל עליי שאם אני נהנה, אני צריך לשלם על זה אחר כך. לא מקובל, מה אי אפשר רק ליהנות? אני מבינה מה אני אומר. קודם כל, כל הרעיון הזה עם היתרונות והחסרונות, הוא מוביל אותך למצב שבו אתה תגיד, מה פתאום אני ביתרונות וחסרונות כל הזמן? אי אפשר רק להרגיש טוב פעם אחת וזהו, הכל אני צריך יתרונות וחסרונות? אי אפשר פעם אחת להיות מרוצה ב-100%? כי כל דבר, מה אומר היתרון של יתרונות וחסרונות? שאתה אף פעם לא יכול מרוצה ב-100%? כי אם תהיה מרוצה ב-100%, ייגמר המשחק. ולכן אתה כאילו צריך לרצות כל הזמן לשנות, ואז תקבל. אתה אומר, לא, אבל אני רוצה לרצות את המציאות ב-100%, לפחות מה שאני רציתי בזמן. אמרתי, אני רוצה לרצות את המציאות ב-100%, לא אכפת לי מה יקרה אחר כך. מבחינתי שהמציאות תעצור מלכת. מה אכפת לי? אני רוצה לרצות. כי בעצם, מהיבט מסוים, כל הרעיון של היתרונות והחסרונות הופך את החיים לחסרי משמעות. כי אתה אומר, טוב, אז כל שקל שאני מקבל, אני אחר כך מבזבז אותו, אז מה עשינו בזה? וכל פעם שאני שמח, אני אחר כך צריך לשלם את זה בעצבות. נכון. אז מה, כאילו, מה עשינו בזה? מה זה נתן? נכון. מה את מבינה? אני חושבת שאני מבינה שאתה אומר שבעצם את לא חייבת להסביר, את חייבת להבין. אני מבינה, אבל... את מבינה בערך, במורפל. אוקיי. תראה, אני הבנתי את זה, כן? אני בטוחה. אוקיי. לפחות ניסית להסבר לי את זה. טוב, אוקיי. אתם בשבילה, אתם בשביל לעשות סדר בראש. אני לא טובה בזה, אבל אני אשמור בזה, תם. תתחיל, תזרוק לי עצם על ים שלי. לאיפה מוביל, ולאיפה לדעתך יכול להוביל את הבן אדם ההבנה של היתרונות וחסרונות. כאילו אם אתה מבין שבכל דבר יש יתרונות וחסרונות, על כל טוב אני משלם ברע, ועל כל רע אני מקבל את הטוב. חוסר משמעות. מה? חוסר משמעות. למה חוסר משמעות? כאילו זה דברים די צפויים, והם חסר משמעות כבר, באיזשהו מקום, שאני טועה. תסבירי, תפתחי את זה. את החוסר משמעות? כן, למה? כי אתה כבר, קודם כל זה סוג של חוסר משמעות, וזה גם סוג של חוסר שקט תמידי. כי כל הזמן אתה מקבל מהם, יהיה לי לך טוב, אז אתה מחפש מאיפה יהיה לך רע, יהיה לך רע, יהיה לי טוב, יהיה לי טוב, יהיה כל הטרללה בראש, וגם... אני אתן לך דוגמה, אם היית, אם אתה נגיד אומן... אני לא, אני חווה את זה כל הזמן. אם אתה נגיד, אם נגיד לדוגמה, נגיד היית זמרת, היית עולה לבמה, והוא מוכרים לך כפיים, מה זה מתרגשת? אז מה היה קורה ההפך שלו, שהיית מגיע הביתה ואין אנשים? אז כמה טוב שהיה לך בהופעה? עכשיו תשמעי על זה, אבל שאין לך הופעה. נכון, כאילו אתה נהיה תלוי בזה, מאוד. אוקיי. ולעומת זאת, בן אדם רגיל, נגיד שהוא הומלס, נגיד נלך להיפך שלו, סתם, לא יודע הומלס, בן אדם רגיל, הגיע הביתה, יושב מגיע את הטלוויזיה, סבבה. אבל בן אדם שלפני כמה דקות מחאו לו כפיים, והוא כל כך התרגש מזה, איך הוא יכול להגיע הביתה ושלא אכפת לו, איפה הכפיים, איפה הכפיים? כן, אני מבינה את העניין של... וכמה באמת מפחד שלא יהיה לו כפיים. אני מבינה את העניין של החוסר שקט, אבל לא הבנתי את הקטע של המשמעות בעצם. אני סתם אמרתי משמעות. לא, לא, אבל תסבירי למה. תפסי לי כזה. כי אני לא, לא, לא. אני לא יכולה להסביר כי אני לא מסכימה עם זה. כי אם בן אדם, זאת אומרת, מבחינתי זה ההפך. אולי אני פשוט לא הבנתי. כי אם בן אדם יש לו, הוא לוקח את שני הדברים, את שני הצדדים של המטבע, ובאותה...
באותה סקאלה נגיד ככה, אז שם אין משמעות. לא כשאתה נמצא, שיש לך את ה... את תשקעת פעם כסף בבורסה? לא. לא. נגיד שהיית משאומרים לך, תקשיבי, תני לי שקל היום, בעוד שנה זה שווה 2 שקל. כן. היית שמה, נכון? זה 100% תשואה בשנה, זה כדאי. אוקיי, גם אומרים לך, 1.10 שקל. עכשיו תקשיבי, אם אומרים לך, תקשיבי, תני לי שקל היום, בעוד חצי שנה, השקל שלך יהיה שווה 2 שקל, ובעוד שנה הוא יהיה שווה עוד פעם שקל, ואת יכולה לבדוק אותו רק בעוד שנה. את משקיעה את ההשקעה הזאת? עוד פעם. אם אני אומר לך, תשקיעי שקל, בעוד חצי שנה, השקל הזה יהיה שווה 100 שקל. תן לי דוגמה אחרת. תן לי דוגמה אחרת מאחר. הרעיון הוא, אני אתן לך דוגמה. אני אתן לך דוגמה. נגיד שאומרים לך, יש ככה, יש, תסתכלי. יש פה חדר מלא כסף. כן. זהב. איפה? אני אספר לך רק כך. זהב, יעלומים הכל. עכשיו אני אקריד לי, כן. תמלי. וקחי הביתה, את הולכת המלה ולוקחת הביתה, נכון? אבל אם אני תקשיב, קחי דלי, תמלי, וקחי הביתה, אבל אני מגלה לך שכשתגיע הביתה הוא יהיה ריק. אז את הולכת למלא את הדלי? לא. את יכולה להגיד שכן, כי בדרך חשבתי שאני עשירה. אבל את יודעת מראש שבבית בסוף הוא מתקזז. אבל איך אתה יודע מראש? אני אסביר לך. כי אני יודעת מראש שכמה טוב שיהיה לך בדרך, אחר כך אני צריך לקזז אותו בהפוך. אם אני אומר לך כל פעם שאת מרוויחה, נגיד לדוגמה, נגיד לך תקשיבי, תעבדי אצלי. בעסק, ובסוף החודש תקבלי 1,000,000. את עובדת? את עובדת. אתה לא באמת יודע את זה. לא, את לא באמת יודעת את זה. תקשיבי, כי את עוד לא הבנת את השלב הקודם. אני מנסה לקדם אותך קדימה, אבל את הקודם עוד לא הרדת עד הסוף. תנסי לבין את ההיגיון. אני עכשיו מנסה כבר לתת לך קדימה לפני שסיימת את השלב הקודם, ובכל זאת אני עושה את זה. לתת לך פרספקטיבה קדימה. תסתכלי. אני אומר לך כזה דבר. כל פעם שאת, נגיד, את תשחקי באיזה משחק ובסוף תקבלי 1,000,000, את משחקת אותו. אבל אם אני אומר, תקשיבי, תשחקי באיזה משחק, ואני אומר לך מראש שבמהלך המשחק את תצברי 1,000,000 שקל, אבל בסוף שתבוא לפדות אותו, תשארי ביתרה שנכנסת. זה כמו עם הסיפור עם השועל, שאומרים לו, תיכנס כמה שאתה רוצה תאכל, אבל אתה יודע שבשביל לצאת, קודם כל את הענף שאכלת אתה צריך לצום. אז מה עשינו בזה? אז לא, כן. כל פעם שאתה אוכל, אתה חושב על הרגע שאתה גם צריך לעצום את האוכל הזה. אבל איך זה מתקשר לחיים, the real life? זה אותו דבר, זה אותו דבר בדיוק. אז אנשים, אם זה היה ככה... כי כל פעם שאת נהנית ממשהו, כן, זה הכרה, אנשים לא... אנשים לא עושים כלום. כי הם עוד לא מבינים, זה בדיוק מה שאני מסביר לך. שאין את ההבנה הזאת. כי הם לא זוכרים, כי אם כל פעם שמישהו מחייך אליך וזה עושה לך טוב, היית יודעת שעכשיו את הולכת לשלם על זה בזה שמישהו לא יחייך אליך, זאת אומרת, בשביל מה לנות מזה שהוא מחייך אליי? הרי בכל מקרה אחר כך אני צריך לשלם על זה כשמישהו לא מחייך אליי. ואם בכל פעם שמישהו מרביץ לך, היית אומרת, מה אכפת לי? תרביץ לי כמה שאתה רוצה. זה גורם לי לנות יותר כשמלטפים אותי. אז גם כן, אז את גם לא אכפת לך, אז כבר לא אכפת לך שמרביצים, אבל זה גם באמת שמלטפים אותך. מה את אומרת? מבינה מה אני אומר? אני מבינה מה אתה אומר. כאילו, יש באליסה בארץ הפלאות, את מבינה מה אני אומר באופן קצת מטאפורי כזה? כן. כי את עוד לא, כי השלב הקודם הסדר אותה, אני אסביר. יש בעלי סבר הצפלאות דבר שנקרא מרוץ הברבורים. מכירה את זה? מה זה מרוץ הברבורים? זה, אליסה מגיעה ב... אליסה מגיעה לארץ הפלאות, יכולה לראות את זה אחר כך באינטרנט. היא מגיעה למרוץ הברבורים. מה זה מרוץ הברבורים? היא רואה את כולם רצים במעגל. עכשיו, למה אתם רצים? היא שואלת, למה אתם רצים? אומרים לה, כי אנחנו רוצים להתייבש מהמים. עכשיו, מה לעשות? למה רצים כדי לדבש במים? באמצע יש מדורה. אבל מה לעשות שכשהם רצים, חלק מהמרוץ, הם עושים אותו בתוך המים. הם כאילו רצים, כדי לדבש במים, נכנסים למה, אומרים לו, למה אתה רץ? אבל אני צריך לדבש במים, אז הוא יוצא החוצה, הוא נכנס עוד פעם. אומרים לו, לאיפה אתה רץ? אני מנסה לדבש במים, הוא רצה כאן לתוך המים. אוקיי. והוא אומרת, אבל מה אתם רצים? מה זאת אומרת, מה אתם רצים? רצים. מה זה שואל אותך, למה אתם רצים? רצים, רצים. כמו הזנה, כמו כלב שרודף אחרי הזנב של עצמו, כמו מרוץ העכברים, שאתה כאילו רץ. איפה אתה רץ? מה זאת אומרת, איפה אני רץ? אני רוצה להגיע. איפה אתה מגיע? אתה באותו נקודה, אתה לא שם לב. כמו שאתה על ההליכון, אתה רץ. איפה אתה רץ? אתה עומד במקום. אתה אומר, לא, לפחות זה נתן לי רווח שאני יורד במשקל, אבל כל פעם שאתה עומד במשקל, אתה אחר כך, כאילו, כל פעם שאתה נהנה פה, אתה סובל משם. כאילו אין אפילו טיפה אחת של טוב בעולם שאת מקבלת, שאת אחר כך לא משלמת עליה במשהו רע.
כל פעם שיש לך תחושה רעה, זה בעצם יוצר לך היחזות בנפרד, בצמצומים, ואז אחר כך, והיחזות פירושו פחד לאבד, פלוס סבל יותר גדול כשיקרה אחרת, ומתי שהוא יקרה אחרת. ולאדם כל חייו יהיה לו את מה שהוא רוצה, לפני מותו דקה אחת לא יהיה לו את מה שהוא רוצה, אז אם כל חייו היה לו את מה שהוא רוצה, עכשיו הוא יסבול כפול מזה שאין לו את מה שהוא רוצה. נגיד, בן אדם כל חייו היה לו, הרוויח משכורת המוצעת במשק. ובסוף חייו הוא, עד סוף חייו הרוויח משכורת המוצעת במשק. בסדר, לא טוב, לא רע, אבל אם כל חייו הוא היה עשיר, ובשנה האחרונה של חייו הוא הרוויח משכורת המוצעת במשק, הוא יהיה בדיכאון קיומי, כאילו כי הוא זוכר כמה טוב היה לו וכמה אין לו. ככל שיותר טוב. את זוכרת את הסיפור, הדודו טופז, את זוכרת את הסיפור. כן. זה לא היה אותו סיפור. בדיוק אותו סיפור. משהו ירד מגדולתו, לא? כן, זה אותו סיפור בדיוק. מה הסיפור של כל האמנים המפורסמים? מייקל ג'קסון, כל אלה שבסוף הולכים לסמים, כפי נגיד בנם כמו מייקל ג'קסון, כמה הוא הצליח בחיים, זה עזר לו? לא, הוא לא אוהב את האף שלו, לא אוהב את האוזניים שלו, לא אוהב את הצד, כאילו, מה אתה לא אוהב? לא אוהב את האור, לא אוהב את הדם. זרק עצמו. לא אוהב את הדם שזורם לו בגוף, לא אוהב את השיער שלו, לא אוהב... מה אתה אוהב? לא, לא אוהב, לא אוהב את זה. עכשיו, מה זה נובע? מכך, שהוא, כשהוא היה ילד, הוא חשב לעצמו, אם אני רק אהיה זמר, כמה טוב יהיה לי. ואז הוא נהיה זמר, ואז הוא נהיה זמר מוצלח. הוא הצליח מאוד מהגבורה שאדם מרגיש רקנות. אבל תמיד הוא יאשים. מיישים את המנגנון, מה פתאום? מנגנון לא אשם, צריך להאשים מישהו. אז את מי מאשים? אומרים, טוב, את מי אפשר להאשים? בוא נאשים את האף שלי, בוא נאשים את האוזן שלי, בוא נאשים את העיניים שלי, בוא נאשים את האפיים שלי, בוא נאשים את הגוף שלי, בוא נאשים את החיים שלי, בוא נאשים משהו, ואז אתה מסרם את עצמך למוות וזה? נכון. מה את מבינה? אני מבינה שאנשים, קודם כל, ככל שמחפשים, ככל שמחפשים, הנה, דוגמה עכשיו, ככל שעין שלך יותר מגרדת, ככה תהנה יותר כשהיא תפסיק לגרד. עכשיו, האם כשהיא מציקה לך, היית זוכרת מה אכפה לי שהיא מציקה לי? בכל מקרה, כל שנייה שהיא מציקה לי, אני אחד הכי ינה. לא חושבת ככה. אבל מה האמת? תתבונני, מה האמת? יש לי שאלה, דוגמה. עכשיו העין שלך גרדה לך, נגיד? כן. יפה. עכשיו, לפני רבע שעה, לפני רבע שעה, העיניים גרדו לך? לא. לא גרדו לך. נהנית מזה שהן לא מגרדות לך? לא. לא. אם עכשיו הן מגרדות לך, הן יפסיקו לגרד, תהני מזה שהן לא מגרדות לך. כן. זאת אומרת שכביכול, יש לך יד עכשיו, נכון? את נהנית מזה שיש לך יד. מעט מזה שיש לך יד, את נהנית? ברגע, מזה שהיא לא... במקום, בלי כלום, לא. לא, אבל אם נגיד עכשיו היית עוברת תאונה, ואז אתה נהנית, ואז היית עוברת טיפולים, ואז אתה לך יד. כל בוקר היית כאן, אומרת תודה שיש לי יד. אבל זה המשחק של החיים. אבל מה שאני אומר, אני יודע שזה המשחק של החיים, אני יודע שזה המשחק שלך, אני מסכים, אבל שתביא לי משהו, שככל, שכדי להרגיש טוב, אני מסביר לך את המהלך, כדי להרגיש טוב, את בעצם צריכה לנסות כמה שיותר ליצור התאמה בינך לבין המציאות. רק כל כמודל. כדי להרגיש, אם את כאילו אומרת, איך אני יכולה להרגיש יותר טוב, תשובה, תחפשי איזה דברים את לא אוהבת במציאות ותתחילי לאהוב בה. תנסי איכשהו לגרום לעצמך לרצות את הדברים שאת לא רוצה. אבל מה הבעיה הגדולה? קבלך. אז אנחנו חוזרים אחורה בשיחה. לא, כי הוא... לא, סבבה, סבבה. איך? רק תדע איך אתה עושה את זה. מה את חושבת? בכל זאת את עדיין רואה, זאת אומרת, זה באמת צריך משהו ש... השאלה האם את מוכנה. השאלה האם את מוכנה, קודם כל, ברגע שיש משהו שאת רואה רע במציאות, קודם כל לזהות מה ההגדרה המחויבת שעוצרת את הרע הזה. שיש לי בראש. שיש לי בראש. איזה הגדרה יושבת לי בראש שהיא זו שעוצרת לי תחושת הרע? אוקיי. אחרי שהבנת מה ההגדרה שיושבת לי בראש שאני חושש, מה ההגדרה שאני רואה אותה כמחויבת ולא כאפשרית? אוקיי. ואז את צריכה להטיל ספק, האם באמת זה מחויב או שזה אפשרי. אבל יש אמונה חזקה הרבה פעמים, שאי אפשר לשבור אותה על ידי... תשימי לב שאת לא אומרת משהו לא מדויק, ברור, אם זה דיבורים, זה לא ישלם. נכון. אבל אם את לוקחת פטיש ומזלת, את יכולה לשבור את הקיר במילים? לא. אבל אם את לוקחת פטיש ושולרת? מה זה פטיש? אוקיי, מטאפורי, אבל מה זה פטיש ביום יום? מה זה פטיש? פטיש זה, זה לעשות
את התהליך שהוא הפוך מתהליך האמונה. שזה? מה ההפך של אמונה? לא להאמין. כן, אבל מה ההפך של אמונה? זה מה את רוצה להשיג? איזה כוח נגדי? אם בצד אחד של המאזן יש אמונה, מה עשה עם בצד השני כדי לאזן אותו? חוסר אמונה. כן, אבל מה, איך קוראים לזה? מי שם פוזיטיבי לחוסר אמונה? לאמונה? לא, לחוסר אמונה. מה? אל תגדירי לי אמונה, מה ההפך של אמונה? חוסר אמונה. לא, לא, מה ההפך של אמונה? תני לי לחוסר אמונה, מילה נרדפת, אבל באופן פוזיטיבי. כאילו מילה, ההפך של אמונה היא... לדוגמה, שכל. ההפך של אמונה זה היגיון. יש מה שאומר, אני מאמין שיש עוד אמונה, אני לא מאמין שאני בודק. אוקיי. מה ההפך של אמונה? יש עוד מילה שהיא הפוכה באמונה. מה ההפך של אמונה? אמת. אתה מאמין, אני בודק מה האמת. כי אם זה אמת, אני לא צריך להאמין. מתי אתה צריך להאמין? אם זה אמת, אתה מאמין או שזה אמת? אבל אתה מתחיל לערער לא רק בדברים הרעים, אתה גם מתחיל לערער בדברים הטובים. נכון. אבל... זה בעייתי. כי אז אתה כאילו יורד מהרכבת הרים קצת. זה נכון שזה... קודם כל, זה לא בהכרח רע. אם יש לך את היכולת לרדת מהרכבת הרים כשאת רוצה, אז את נהנית יותר כשאת על הרכבת הרים. השאלה היא עד כמה את רוצה לפתח את היכולת שלך להיות מסוגלת באמצע הרכבת הרים, להגיד סטופ. או שאת אומרת, אני ברכבת הרים, תקשרו לי את הידיים, את הרגליים, תשוטו אותה. לא, הייתה לי מכירה פה. אבל אני מסביר לך איך לרדת מהרכבת הרים. את אומרת לי, אני לא רוצה לרדת מהרכבת הרים. עכשיו רגע, אני מסביר לך למה. כי את חושבת שאני אומר לך לעשות רק את זה. נכון. אני לא אומר לך לעשות רק את זה, אני אומר לך כשיפור של יכולת. כן. אני לא אומר לך, תחליפי את החיים שלך בחיים שאין בהם טוב ורע. כן. אני אומר, תחליפי את החיים שלך במצב שזה טוב זה רע, למצב של אני יכולה לבחור האם אני מאמינה שזה טוב זה רע, או להגיד מה האמת ולראות שזה לא טוב ולא רע. אוקיי. או להיות מספיק מתוחכמת ולהפוך את הרע לטוב ואת הטוב לרע. אוקיי. לדעת לי את היכולת המשחק, לא להיות, זאת אומרת, להסתכל על המשחק מבחוץ. נכון? שאת יכולה להסתכל על המשחק מבחוץ. אני יכולה, כן, אני בפנים, אני בתוך המשחק. לא, אני לא מנסה להביא לך תצאי החוצה. כן, זהו, שיש לי תמיד כאילו מין תחושה כזאת. כן, כן, בדיוק. יש לך כאילו את התחושה שזה מוביל לסיים את המשחק. זה, בספר הזה, להיות אלוהים, זה נקרא האחדות השקרית. מכירה? קראת בו קצת? קראתי קצת. האחדות השקרית, הכוונה היא המקום שבו את אומרת כל אחד, אבל רק הכל אחד. מה עם חיים, מה עם טוב ורע, אין. הכל אחד, מה האמת וזהו. אבל מצד שני, אם אתה רק שם, זה גם כן סוג של אחדות. כל הפרק הזה? בכל הספר הזה, תחפצי באתר, את המילה אחדות שקרית, לא זוכר, יש פה מלא פרקים, מהראשון עד האחרון, כל הפרקים, תשאלי אנשים שקראו את הספר הזה יותר ממני. אני כתבתי אותו פעם אחת והספיק לי. Okay. יש פה, הנה, אחדות של אמת, שעוצר על השמות הנפרדות, אחדות של שקר, תחפצי את המילה אחדות, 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 יש פה המון על האחדות. הרעיון אומר, שאחת הסיבות שאת, או שאנשים אחרים מפחדים עליך בדרך שאני מציע, זה בגלל שהם מפחדים שזה יסיים להיות במשחק. אבל אני לא באמת אומר לך תסיימי את המשחק. אני חלק מהמשחק. אני אומר לך, תראי שזה משחק. אבל כדי לראות שזה משחק צריך פעם אחת לסיים אותו. צריך פעם אחת, לרגע אחד, לצאת החוצה, להגיד, אוקיי, הבנתי שזה משחק, עכשיו תיכנסי פנימה, צחקי מה את רוצה. עכשיו, איך מגיעים לפעם האחת הזאת של לצאת החוצה? על ידי שעוד פעם, את לוקחת את הדברים, וזה נכון, זה לא רק דברים רעים, זה גם דברים טובים. את לוקחת את הדברים, אבל בדרך כלל מתחילים ברעים, את לוקחת את הדברים הרעים, כן, מזהה, מפריע, כן. מזהה מה הדבר שנתפס בעיניי כמחויב, מה אני רואה כמחויב ולא כאפשרי, והאם באמת זאת האמת, ומה ההפך של אמונה? שכל. מה ההפך של אמונה? אמת. אוקיי. עכשיו, ככל שאת מטילה ספק יותר בדברים, ככה בעצם מצליחה לחוות שזה לא באמת משנה בכלל. עכשיו, זה לא אומר שאת חייבת להישאר בלא משנה. זאת אומרת, זה לא באמת משנה. זאת אומרת, זה לא באמת משנה. זה לא באמת משנה. הכוונה היא שכאשר את אמיתית עם עצמך, את לא מבדילה בין דבר לדבר. אוקיי. כאילו שזה לא יודעת?
סוג של קשיית דעת, כאילו פחות האמנת לדברים. נכון. זאת אומרת, כי עוד לא סיפרו לך שום דבר. נכון. לא הראית. כן, עוד לא לך אמונות. אבל אז גדלת, ולימדו אותך בבית ספר, ספר האמונות, הכאלה, כל מיני אמונות, אמונות. לא, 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 לא. אמונות על החיים, על העולם, על אנשים, אלה טובים, אלה רעים, המחמה הערבים הם טרוריסטים, היהודים הם צדיקים, היהודים טרוריסטים, הערבים צדיקים, יש לי אמונות כאלה ואחרות. ואז, או נגיד לדוגמה, פחד מהמוות, זה לא סוג של אמונה בתכלס. כאילו, תכלס זה אמונה, כאילו, למה לפעמים אומרים לך שמוות זה הכי טוב? נכון, ותכלס זה האמונה הכי מפגרת שיש. זה האמונה הכי מפגרת שיש. אבל בזכות האמונה הזאת התחיה, כי בית מאמינה לזה מתאבדת. נכון. בסדר. נכון. זאת אחת האמונות הכי חזקות, אבל זאת אחת האמונות הכי בסיסיות במערכת, כי בלעדיה אנשים כאילו לא ישמרו על החיים. נכון. עכשיו, מה שאני בא להגיד, שהשאלה היא, האם ועד כמה את מצליחה לראות את הדברים כאמונה? עכשיו, עוד פעם, אני לא מנסה למשוך אותך למקום של תראי שזה אמונה ותתקעי שם, תעשי מדיטציה, תראי שהכל זה רק מחשבות ותשארי במדיטציה. לא, אני אומר למשהו אחר, כי גם זה לא האידיאל, האידיאל זה לעשות את המדיטציה, סוך העניין, שלעשות את המדיטציה זה לא לברוח המחשבות, זה אומר להסתכל לתוך המחשבה, לראות מי עושה מופיע. להסתכל כאילו, להסתכל על האמונה ולהבין באמת האם זו אמת, כאילו אם זה באמת נכון, על זה אתה מדבר? כן, אבל...